תשימי לב היום מה קורה, היום בשבע מפנים לך את האשפה בעיר, עובדי העירייה, הפחים נכנסים לביתני אשפה תוך 10 דקות, השירות שניתן לתושב הוא שירות יותר טוב. איפה 10 דקות? מה? איפה 10 דקות? אני גר בחולון, אני רואה את זה. אני גר בחולון ובוא תראה מה קורה, על מה אתה מדבר? אני יוצא החוצה, אני יוצא החוצה, אני חיבלתי במשך שנים, אני מנותקים מהמציאות, אני לא עושה פרופגנדה, אתם מנותקים מהמציאות. מה שקורה כאן זה בושה, תתחילו לעבוד למען התושבים, אני לא עושה פה דמגוגיה. על מה אתם מדברים בכלל? תתעוררו, בוא תצא איתי לשטח. בוא תצא איתי לשטח אדוני, ואתה רואה את הפחים איך הם בחוץ? על מה אתם מנותקים בכלל? אתם מנותקים מהמציאות? אתה מפריע, בבקשה. תתעוררו, אני מתבייש!